תודה שלמור. משהו מצחיק שקרה לנו כאן אתמול בכתבה על מצעד הגאווה מאחורי אלברט של אסי עזר, עמד בחור שמעט הסתבך קצת מעצמו, אנחנו יותר צדיקים מהאפיפיור, טשטשנו אותו, רק שגילינו קצת אחרי שהוא דווקא התבאס. היום אנחנו נוריד את הטשטוש, נראה לכם מי האיש שמאחוריו ומה הוא עושה בחיים חוץ מלסדר את החבילה. הוא עושה משהו בחיים חוץ מלסדר, אולי גם הוא יקנה. כן, הפסקה קצרה וכבר חוזרים. טוב, מאוחר, מה אתם רוצים? האיש הזה בבגד בורת האדום תייג אותנו באינסטגרם וכתב לנו שאנחנו חייבים לו התנצלות, למה מחקתם אותי? הוא נעלם מהטשטוש. אז קודם כל החלטנו לתקן, החלטנו למחוק את הטשטוש ולספר לכם מי זה. אז ככה, האיש הזה שמסתבך עם הטיקטקים בבגד גוף האדום, הוא זמר ורקדן ושחקן, קוראים לו שחף בלה, שהוא בן 23, הוא השתתף בכוכב הבא, הוא היה מהרקדנים של נטע ברזילי באירוויזיון בארץ, הוא לא סתם מסתובב במתחם האומנים במצעד, הוא בא להופיע שם כי יש לו שיר חדש, הנה מהבמה. I'm walking in. עכשיו, בגלל שאתמול מחקנו אותו, אנחנו רוצים לפצות אותו עם ריבית, אוקיי? בעיקר כי אנחנו כבר אחרי חצות, אפשר להראות את הקליפ הדי נועז הזה. זה הקליפ החדש, המושקע של שחף, שנקרא Walking In, שהיום גם נכנס לפלייליסט של MTV ישראל. אנחנו מתנצלים אם זה מעלה למישהו מדי את הדופק. זו הכוונה בקליפים. שמנו לכם לינק לקליפ המלא עכשיו באינסטגרם שלנו, ערב טוב, שתעלו לו את הצפיות. לפעמים כשאנחנו משדרים בשעות האלה, אנחנו מותחים את הגבולות. אני רק רוצה להגיד שאני בעדו, הוא חמוד ממש. אחרת זה לא היה חשב. אנחנו סיימנו חברים, מחר נהיה כאן שוב בלילה מיד אחרי הכינוח המושלם. דנה, תודה. תודה גיא. היה טוב לכם. לילה טוב.